אחד הדברים הקשים ביותר לתשובה זה, והיצר הרע עושה פה עבודה גדולה מאוד, שהוא מרגיש, מכניס בתוך לב האדם רגשות אשמה, עד שאדם מגיע להרגשה שהוא בעצם אשם בכל מה שקרה. בהתחלה הוא אומר, כל הכישלונות שלי אני אשם. אבל אם חלילה הוא ממשיך להתבונן בזה, והיצר ממשיך לדבר איתו בנושא הזה, הוא יכול להרגיש שכל מה שקורה בעולם הוא אשם. כל האסונות בעולם, כל החורבן של העולם, הכל הוא אשם. וצריך לדעת שרגשות אשמה זה מעכב את התשובה וזה לא תשובה. יש הבדל בין חרטה לבין רגשות אשמה. חרטה זה כשהאדם מרגיש, אבא כל כך אוהב אותי, איך עשיתי כנגדו, אבל הוא סולח לי, הוא מקבל את תשובתי, הוא שמח בזה שאני רוצה לעזור בתשובה. ואילו רגשות אשמה זה אדם לוקח ללב, כביכול הוא אשם בכל והקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו ושונא אותו. לכן צריך להבדיל הבדלה מאוד גדולה. כי ברגע שאנחנו רוצים ומתעוררים בתשובה, מיד הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ושמח בזה שאנחנו רוצים לחזור בתשובה ושמח בחרתה שלנו. על כן אסור לנו להתבונן בזה שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו חס ושלום, כועס עלינו חס ושלום. הקדוש ברוך הוא, ברגע שאדם מתעורר בתשובה, מיד הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.